נר זה לזכרה של טויבה של ליאן שנספתה בוורשה פולין. מדליקה נר זה לזכרה של גיטל פריידר פרידר. יוליוס אוגרפל נולד ב-1892 ונפטר ב-1944. גר ביוסלב, פולין. אני מדליקה נר לזכר חיה שכטר שחיה ב-1898 עד 1942. אני מדליק נר לזכרו של חיים בגלו שנולד ב-1880 ומת ב-1941. אני מקדישה את נר הזה לחנה בורשטיין שנולדה ב-1925 עד 1942. אני מדליקה נר זה לזכרו של שלמה קורדר. אני מדליק את נר נשמה זה על לזכרו של אשר ורנר. מדליק נר זה לזכרו של רבקה לבנובסקה שנולדה ב-1898 נספתה ב-1942 בפולין, עוזרת בית. מדליק נר זה לזכרו של אייזי גלון. הוא נולד ב-1897 ונספה ב-1942 בפולין. הוא היה נשוי לחיה ונספה במקום לא ידוע. מדליק נר זה לזכרה של אידה וייס. מדליקה נר לזכרו איסה חייט. אני מדליק נר לזכרה של רוזה דרביטי, מקום לידה לא ידועה ונספה ב-1942, נספה באתר כרומניה. אני מדליקה נר זה לזכר בני בנדיקט. אני מדליקה לעילוי נשמתה של שרה פלד. אני מדליקה נר לזכרו אניו זיטומירסקי לובין פולין, בן שמואל ושרה, ילד בן 9. הסרטון לנר של הרש הורוביץ.
לזכרו של הרש הורוביץ שנספה במחנה אושוויץ. יהיה זכרו ברוך. אני מדליקה נר זה לזכרו של פנחס גביר. לזיכרון של ישוע טרופן. אני מדליקה נר לזכרה של ציליה מרשון שנולדה ב-1925, נספתה ב-1942, נולדה בדירז'ניה, אוקראינה, בת לליזה וראובן. הייתה תלמידה, נספתה בקמניץ, פודלסקי, אוקראינה. יהי זכרה ברוך. אני מדליקה נר זה לזכרו של אברהם מנצינסקי. אני מדליק נר לזכרו של מאיר גרופר שנרצח במלחמה. בשואה. אני מדליקה נר לזכרו של הרב יצחק מנחם אייכשטיין. אני מדליקה נר לזכרו של יצחק צבי אפרתי. לזכר יוסף זילברברג. אני מדליק נר לזכרו של ארנו גולדמן. אני מדליק נר זה לזכרו של שרה דרגיב. שרה נולדה בקלוסובה שבפולין ב-1922. בזמן המלחמה היא הייתה בעיר קלוסובה. היא נרצחה בשואה במקום המוות סרני שבפולין בשנת 1942. אני מדליקה נר נשמה לזכרה של רוזה רובוטה, המנהיגה ולוחמת המחתרת. אני מדליקה את הנר זה לעילוי נשמת דניאל דרגון. אוסטריה. עורך דין. ספורטאי זך באולימפיות באולימפיאדה. נספה בסוביבור. אני מדליקה נר זה לזכר אלקה ויצמן. אני מדליק נר זה לזכרה של חנה מושקוביץ
שנולדה ב-1930 ונספתה ב-1941. בת די גיטה ולוי, תלמיד ונספתה בגיליציה בפולין. אני מדליק נר לזכרו של שניאור רוזנבוש שנספה בשואה. אני מדליק נר נשמה לזכרה של בוריאנה בגלבוטר שנספתה בשואה. אני מדליקה נר זה לזכרו של אבא ברדיצ'ל בן מרדכי וסוד נולד ב-1920, נפטר ב-1945 ברומניה. רומן קנטור, סייף שזכה במדליות אולימפיות, נספה במחנה מיידנק בפולין. אני מדליקה נר זה לזכרה של פסל פסיאק הריבוש שנספתה בפולין. אני מדליקה נר זה לארי גולדשטיין. אני מדליקה נר זה לזכרו של אברהם רוזנברג. לזכרו של שמעון סלובצקי, 1901 עד 1942, לודז', פולין, בנם של רחל וישראל, נשוי לאווה, עורך דין, נספה במחנה מיידנק, פולין. אנו מדליקים נר זיכרון לזכרו של הארון אייזלר. אנו מדליקים נר זכרו של גיטה לנדל, ורשה, פולין, בת דבורה וצבי רבקה, מוכרת בחנות ניס פטה בגטו ורשע פולין. אני מדליק נר לעילוי נשמת נחמיה מרסקי, נולד ב-1906 ונשפה ב-1942 וקלאודס פולין, נשוי לגיטל אופה, נספר בנובוגרוד פולין. אני מדליק נר זיכרון זה לכבוד יוסף פרידר, התגידיית. יהי זכרו ברוך. זכרה נחה פורצלן. 1899-1942, לבוב, פולין, בת חינם ורווקה, הכרת בית, נספתה במקום לא ידוע. זכרה של פייקה הוניג, 1898-1942,
ווהלין פולין, בתם של מרגלית ויצחק, אשת יוסף, עקרת בית נספתה בוולין פולין. יפה, תן לי. מדליקה נר לזכרו של ישראל רזינסקי. אני מדליק נר לזכרו של גוסטף פלאטו. אני מדליק נר זה לזכרו של חיים דומינוביץ', שנועד בוורשה פולין, בנם של ליטה ומשה, אשר נספה במקום לא ידוע. מדליק נר לזכרה של רבקה קוזק קארו. מדליק נר זה לזכרה של רחל שפט, שנולדה בטרנופול בפולין וגם נספתה שם. אני מדליקה נר זה לזכרו של גרצל לינדן. אני מדליק נר להעלאת נשמתה של שפרינצל פרידמן.